מה קורה חבר'ה, בחרנו ספיישל קצר של המשאלות של שנרון. החבר'ה בדיוק יש לי את כל הדרגון בול, אז בואו נעשה סרטון קצרצר של המשאלה משנרון ובואו נראה מה נקבל. וואה, תכלס, באי לבקש אולטימט עתק או משהו. לא נראה לי כבר ביקשתי, נעשה לבקש סופר עתק, לראות מה סופר עתק החדשות. יאללה, סרטון קצרצר של שנרון. לואוד, אוה, הנה לא, אופה לואודים, לואודים, הנה. יא, ברכים. גלה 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 כמעט לחצי וואלה, זה מה זמן שכמעט אתה לוחץ מלא פעמים. אוקיי, I want a new super attack. I just have to grant the one wish, correct? A very easy wish. A very easy wish. Oh. Flash fist. אין מושג מה הדבר הזה אומר. בוא נלך לבדוק את זה. אתם יודעים מי השפן ניסיונות שלו, נכון? הרי הוא פריזה, משתתף בטורניר. אצלנו זה לא זה שמשתתף בטורניר, פריזה גרוע יותר. דין, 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 לא, לא, דין. למה הוא ככה בלודן בשביל להגיע לשנרון? לפעמים תקעו את זה בקובץ שלהם. טוב, בוא נבדוק. רק אם אני לחצתי על זה של הרקורדינג והרסתי לעצמי את כל הסרטון. טוב, סקיז, נוריד במקום הסופר דרגון שלי, זה מסריח. אני קיבלתי, נראה לי זה היה סטרייק, טאק, לא זוכר בדיוק. אה, הנה, כמו שחשבתי. בוא נבדוק מה זה עושה. צ'י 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 צ'י. יאו פאי פאי. הכי מים שיש בעולם. טוב, זה... זה... לא, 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 לא. לא עוד פעם לואודינג. עכשיו הוא מסך שחור פחות. עכשיו עוד פעם לואודינג. כמה פעמים לואודינג? עכשיו... גם זה לואודינג יחסית ארוך. לואודינג. אה, מעולה. גם זה עדיין לואודינג. טוב, אני מנסה קצת להתאם. אוי, הוא חסם את זה? די לחסום! יפה, אחי, אני חושב מתאם. בוא נעשה את זה מרחוק, נראה מה זה עושה. אחי, נעיף אותו. עשה לי ג'וסט גארד. די. נו, נתינו. יופי, בוא נראה מה זה עושה. אוי, זה שנית! די, רפל לדעת שמה אחריו זה עושה. יש, התחלתי את זה. טוב. למה לא צריך לפגוע בה? בוא. יו! נו! יו! יו! שזה לא עובד. זה עובד רק על המצפה אחר הזה. צריך להנחית אותו. בוא ננחית אותו. תודחק. לא! לא גבי. טוב, לא, איך פריזה מנצח אותו? הוא יצא להביא אותו לפחות לפני שאתה קודם, אני אמר זמן. די. בום. וואו. שיניתי כיוון. כן. אנד שיט. טוב. בואו קצת נראה לכם את השחקן החדש. סופר סיאל 3. טוב.
אני גם אחד בחיים, אני מתנח. אחי, מולה. מה זה צריך לגלל אחד בחיים? עכשיו גוקו עוזר לי. אם גוקו עוזר לי, זה אומר שהוא יעלה לי בטרנינג ואני אקבל את הקלף שלא במקום הקלף של מורולי. אה, כאילו עשינו, אני חושב שאני מורולי מורולי. הכי נדור שיש. אה, תראו ראש יפה? אני רואה לגרס לכאן הבא. נה. טוב, מי הבא? אולי. אה, אתה רוצה להיות הבא? לא יודע, קטן מדי, זה לא נורא. מה? אוח, שם לי את הדרגון. איש, תגיד כבר. טוב, אני צריך עוד קצת. שיט. שיט, וואו, אני אומר לך, וואו, אני אומר לך, וואו, אם אני מת, אין סיכוי שאני מת, אתם לא יודעים לשלם על זה. הוא חוצפן מדי. אבל לא תמיד, נחמח הבסיה שלנו. לא אכפת לו? הוא לא הורג אותי. הוא לא הורג אותי. הוא לא הורג אותי. ה... תמות! יפה. להרוג אותו. אני זה להרוג אותו, אני אהרוג אותו. חבל. אסור, לא, להרביץ, אוקיי, מעולה. עכשיו, יש לי אחד בחיים שאני אתקוף אותו מהרחוק. רגע, בוא נגיד על גוקו, גוקו נראה לי לא כזה חזק עכשיו. טוב, זה איב לא קיבל דרגון בול, אבל לא נורא. ככה זה הסרטון להיום ספיישל קצר על משל המשינרון. כנראה שפעם בה אני אבקש אולטימט אטאק, וכאילו שאינתם קצת עשו לי לייק וסובסקר. רגע, בואו נעשה את זה, נעשה את הסרטון הזה כמו שצריך. טוב, זה הסרטון להיום, מקווה שאינתם קצת עשו לי לייק וסובסקר. Let's subscribe, yalla bye!